אני אומר לכם שאני נוסע היום לכמה קהילות יהודיות בצרפת, לדבר איתם על, בעיקר על עלייה ועל על ארץ ישראל, על טיב הארץ. והטעם הוא, כיוון שיש תהליך של שיבת ציון, שמתרחש כבר 130 שנה, מעלייה הראשונה, אולי אפילו מרבי יוסף קארו. אבל זה גם מחייב אותנו. זאת אומרת, זה לא רק צד שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות אותו. כל אחד מההורים שלנו עשה מאמץ אדיר כשעלה לארץ. רוב האנשים ויתרו על רכושם בדרך כדי להגיע לארץ ישראל. השאירו בגלות קברי אבות, זה לא פשוט. השאירו בתים, נכסים, חנויות. רוב אלה שעלו לארץ ישראל פשוט עשו מסירות נפש. אז יש גם את הצד שלנו, יש גם את הצד של הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, עלו השנה לארץ 30,000 יהודים. כן, אבל זה לא מספיק. חצי מעם ישראל בגלות. אז אתה יכול להגיד טוב, זה מחויבות שלהם. אבל בחיים זה לא ככה. כמו מי שפעם החתם סופר אמר, אם אתה הולך עם זקן ומישהו אחר הולך מגולח, אז זה כאילו אתה, יש לך חצי פנים עם זקן, חצי פנים מגולחים. והוא גם, יש לו חצי פנים עם זקן, חצי פנים מגולחים. אז אם חצי מעם ישראל פה וחצי מחוץ לארץ, אז חצי אתם בארץ ישראל וחצי אתם בניו יורק, בר מינן. או בפריז, השם ירחם. או בלונדון, שלא נדע. זה המציאות. מציאות שבה אנחנו חלילה נמצאים במציאות שחצי מהעם לא פה. ומה עם הערבות ההדדית? אז ברוך השם, היו בעם ישראל אנשים שהיו יוצאים לעולם להסתובב. כשאור החיים הגיע לארץ ישראל, אז הוא הסתובב ואסף אנשים, והצליח בסוף לעלות עם 30 איש, שזה היה שיא בימיו. כי רבי נחמן מנדל מביא את הפסקה לארץ ישראל, אולי איתם 300 איש. כשרבי יעקב בחציר עלה בתף רשמם לארץ ישראל, הוא עלה עם 1,000 אנשים. הוא מבין, זה אחריות. זה ערבות. אז לא כולם יגיעו, חלק יגיעו, חלק לא יגיעו. אבל זה אחריות וערבות. ולכן, אני לא יכול להיות אדיש להגיד, אז אני חי בארץ ישראל, בצפת, 5 דקות ממקווה הארי, 5 דקות מאבואב, 10 דקות מהישיבה, מלך. כן? זה לא ככה הולך בחיים. יש אנשים שלהגיע למקווה הארי, הם צריכים לטוס ולקחת הלוואה מהבנק. והם חלק מהאחים שלנו. אז אתה יכול להגיד, הם אשמים במצבם. אברהם לא אמר, הם אשמים במצבם. אברהם סיכן את החיים שלו בשביל זה. אברהם יוצא לשליחות בעולם כשהוא יודע שיש סיכוי שיהרגו אותו, שיקחו את שרה, והרגו אותי ותחי חיו. יש סיכוי. העולם של פעם היה כזה מושחת. שזו היה הנורמה. כשאדם מגיע לסדום, הנורמה זה לקצר אותו, או להעריך אותו, או לחתוך אותו, או לגזול אותו, או לשדוד אותו, או לאנוס אותו. זה הייתה הנורמה בסדום. 5 ערי הכיכר. אז זה במקומות אחרים יהיו יותר מתורבתים. רק לוקחים את האישה. בעולם כזה, או בסתובב אברהם, הוא לא אומר, אני אעבוד את השם בתוך מערה. אני את נפשי הצלתי. הוא מרגיש אחריות הכלל ישראל. אז זה הולך. גם אנחנו צריכים להרגיש אחריות הכלל ישראל. ואני אומר לכם, וכל פעם שאני נמצא בחוץ לארץ וחוזר,
אני בדרך חזרה במטוס, רוצה לעשות קריאה. לעשות קריאה. למה קריאה? כי זה מצב עגום. המצב שלי ידיד בחוץ לארץ, זאת אומרת, מצב עגום, עגום מאוד. עגום שזה לא יאומן כמה עגום. עגום לגמרי. לא רק מעט התבוללות. חוץ מההתבוללות הפיזית, יש גם התבוללות מנטלית. ומה זה מתבטא? זה מתבטא בכך שהיום חלק ניכר מהיהודים בארצות הברית מזדהים עם אש"ף. פועלים נגד ישראל. היום רוב היהודים תומכים במפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, שהיא עוינת את ישראל. פעם העוינות הייתה מינורית, היום העוינות היא גלויה. לא תומכים ברפובליקנים שהם יותר אוהדי ישראל, טראמפ שהעביר שגרירות לירושלים וכו'. המציאות היא מציאות אחרת. אז זה סוג של התבוללות רוחנית. אתם יודעים כמה יהודים בארצות הברית ביקרו בארץ? כמה אחוז מהם? אנחנו בדרך כלל חושבים שכל היהודים האמריקאים בארץ הם לא 50% לפחות. זה לא 100%, זה לא 50% ולא 20%. אולי 10% שמגיעים הרבה פעמים. תגלית, הביאו עוד קצת. אבל אם יש 6 מיליון יהודים בארצות הברית, לא בטוח שהגיעו 600 אלף לארץ לביקור. כן? צריך לדעת את זה. יש הרבה שבכלל זה לא מעניין אותם. פשוט לא מעניין אותם מה שקורה פה בארץ. איך אמר לי פעם מישהו? הם אפילו לא עושים מסיבה ביום כיפור. יום כיפור, יהודים עבודה רגיל. נקד עושה לצרפת, יש שם מחלוקת כמה יהודים יש. יש שם 300, יש שם 600, יש שם 400. אבל עשו בדיקה ביום כיפור אחד לפני זמן. כמה אנשים התפעלו ביום כיפור בבית הכנסת בכל צרפת. כולל עולמות ששחרו וכולל מתנסים וכולל כל מיני. הכל, הכל, הכל ביחד. היה פחות מ-100,000. 200,000 בכלל לא בא ביום כיפור לבית כנסת. ועוד 300,000 בכלל כבר לא סופרים אותם. אם לא חלק מהקהילה היהודית, כבר התפללו, התחתנו עם נוצרים, נוצריות. הייתי פעם בקהילה בצרפת, כל הקהילה התבוללה. כל הקהילה. אז נגיד, בפריז אולי פחות. אבל בערי השדה, וזה אחים שלנו. אתה מדבר עם אנשים שיש להם, כל מי שיש לו בן דוד בחו"ל בצרפת, יספר לך. יספר לך, בן דוד שלי נשואים, יש כאלה שנשואים ערביות בכלל. מי שעשה את מחאת הבורקה בצרפת, יש שתי בנות שקוראו להם לוי. מה זה מחאת הבורקה? מלחמה. מטעם העדה המוסלמית, לאפשר לנשים ללכת עם רעלה, בורקה. אז מי עשה את המלחמה? שתי בנות, שהמשפחה שלהם זה לוי. איך זה לוי? אבא שלהם יהודי, אמא שלהם מוסלמית, והם התחתנו כמו המוסלמיות, והם נלחמו עם העוז היהודי, נלחמו בממסד הצרפתי. מה זה שאתם לא מאפשרים לנו ללכת עם בורקה? מזעזע. זה מה שמשפחת לוי צריכה לעשות. דורי דורות שמרו על הלוי, על השליחות של המשפחת, של משפחת לוי. שמרו על השם, שמרו על התפקיד, שמרו לו את הרבה בין הגויים. הנה בא אחד, חתן עם הרבייה, זה מה שיצא. המציאות של היהודים בעולם זה נורא. זה נורא. יש לי הרבה סיפורים לספר. אני אבל ראיתי בעולם קהילות שלמות, קהילות שלמות, שהתפרקו. וזה מה שדיברתי על האורתודוקסים. הפורמים, השם ירחם. האורתודוקסים גבולים? בטח.
בכל מקום, זה משהו נורא. זה התבלות נוראה. הייתי בבונוס איירס. יש שם כמה בתי ספר. יש דתיים ולא דתיים. ואלה יהודים. ויש, בכלל שמתחנכים, מתחנכים בכללי. לא ב... אז מבין אלה שבכנסת, בבית ספר הדתי, אמרו לי 80% מהבוגרים מתחתנים יהודיות. בבית ספר היהודי החילוני, 80% מתחתנים עם גויות. מה הם אלה שלומדים בכללי, בכלל לא בבית ספר יהודי? אין לו בכלל זאת יהודית. יש הנשיאה, היום סגנית הנשיא בברזיל, יהודיה, אנטישמית. זה כבר התבוללות שכבר, כבר לא התבוללות, זה כבר שחרור שהם יהודים, אין איזושהי פולוונטיות מבחינתם. יש אחד המועמדים של המפלגה הדמוקרטית, ברני סנדרנס, הוא פשוט אנטישמי, שונא ישראל. שונא ישראל. הוא רוצה, הוא הכריז שצריך לעצור את הסיוע לישראל עד שהיא לא תפנה את כל יהודה ושומרון. זה משהו כזה. זה מציאות של אנשים שהתבוללו, אי אפשר להאשים אותם. אנחנו יכולים להאשים רק את עצמנו. שאנחנו לא לקחנו להם אחריות. אחריות, ללכת, לנסוע, לדבר איתם. להראות להם את השליחות של עם ישראל, את האור של עם ישראל, את התפקיד של עם ישראל. לא. זה כאילו, זה יכול להיות שזה שיח חרשים, כי הם מאמינים בלי, במה שאתה מאמין, פשוט ההפך, אז כאילו... הניסיון מלמד שכשאתה מביא לאדם את האור, הוא מואר. רוב בני אדם בעולם, אתה מביא לו את האור, את האמת, יש כוח לאמת, היא משכנעת. והעובדה היא שזה עובד, אני ראיתי את זה כמה מקומות. אתה רק בא ואומר, זה נקלט. מה אומר, שכמה שזה חשוב? כן, כן, כן. פעם הייתי באיזה בית ספר, בניו יורק, תיכון. באתי ודיברתי איתם, בגדול, על ספר הנבואה. מה קורה פה? מה צריכים לעשות? מה אתם עושים פה בניו יורק? כאילו, מה יש לכם פה לעשות? מה יש לכם פה לעשות? השליחות שלהם זה לדבר את ישראל. ואמרתי, כולם עמדו על הרגליים, התחילו לשיר. אני לא זוכר לשירים שלנו, עם ישראל חי, משהו כזה. המורים שלהם היו בשוק. המורים שלהם, דו, מה? מסוכה מה שאתה אומר. מה אם ילו תכף לארץ, יזהר. אבל אתה אומר משהו, אתה אומר דברים, דברים אמיתיים, נקלטים. מה זה אומר? זה נקלט, זה הנשמה בנויה על זה. הדברים כתובים בלב, התורה כתובה בלב של הבן אדם. אתה אומר לו, מתורה. איך יש בארץ היום 6 מיליון יהודים? 6.6 מיליון יהודים. מישהו אמר, שהוא... שדירים היו בכל הדורות, הלכו, הסתובבו, החידה הסתובב, אחרים, הסתובבו לכל הארץ. ככה, ממעט נהיינו הרבה. אז אחד ישמע, אחד לא ישמע, אחד כבר לא. אבל צריך ללכת להסתובב, לומר. התפקיד שלנו, התפקיד הזה שלנו, אנחנו לא יכולים לשבת פה ולהגיד, אני את נפשי הצלתי. זוכר שפעם שאלתי את הרב אליהו, אבא, כשהייתי ילד. איך אנחנו אומרים, השתה אחר עבדה, שנה הבאה בארד ישראל בן החורים. איך אתה אומר את זה? אני עכשיו בארץ ישראל, עכשיו בירושלים. איך אני יכול להגיד שנה הבאה בארץ ישראל? שאלתי אותו. הסתכל עליי, אמר לי, מה, אתה חי לבד בעולם? אתה חי בירושלים, כל הכבוד. נו מה? מה עם חצי מהעם שלך? אז זה היה 3/4. אנחנו מדברים בשם העם כולו. שנה הבאה בארד ישראל, אנחנו מדברים כולם. וזה יהיה, אלוקים מבטיח. קראת ברית, נשבע. אבל השבועה היא לא שאתה תשב בחיבוק ידיים והוא יעשה את העבודה. השבועה היא שאתה תעשה גם את העבודה, שאתה גם תתאמץ. גם תעשה את חלקך. אז זהו, אז אני את חלקי המועט תורן בזה שאני נוסע על צרפת היום. ובשבת אני לא אזכה להיות איתכם. אבל אני אזכה להיות עם האחים שלנו בכל מיני מקומות בחוץ לארץ. זה לא פשוט. הם... חושבים ששם זה גן עדן ופה זה גיהנום. חטא המרגלים לא נגמר כידוע. זה נורא, חטא המרגלים הזה. אני כבר נתקלתי בו כמה פעמים.
מזעזע, יש לו מזעזע. ראיתי מכתב שכתבה העדה החרדית, מירושלים. מכתב שכותב ליהודי צרפת, אל תעלו לארץ, כי פה זה מסוכן, פה יושמד. מבהיל. ראיתי את המכתב הזה במו עיניי. מה שמנחם, שמי שחתום עליו זה לא הרבנים. זה היה מזכיר את העדה החרדית. תגידו, מה היא נפקה מינה? יצא עם בלנק לעדה החרדית. אז מה זה משנה אם זה המזכיר או אם זה הרבנים? זה כלל פוליטי אומר, בעדה החרדית, אם המזכיר אותם, זה הוראות מווילימסבורג, מסטמר. הם מקבלים, מקבלים כסף, אז הם מוצאים מכתב לפי דרישתם. אבל אם הרבנים חותמים, זאת אומרת, זה מה שהרבנים חושבים. מכיוון שרבני הבדס לא חותמו, כנראה שרבני הבדס לא מסכים עם השטות הזאת. שטמר משלמים כסף גדול כדי שיהודים יעלו לארץ ישראל. בטח, תאמצים מאוד. שטמר משלמים כסף גדול כדי שיהודים מצרפת יעלו לארץ ישראל. הייתי גם שילמו לתימנים שם בתימן. כן. נשאר איזה שתי משפחות שלא... שלא יעלו חליל לארץ ישראל, גוואלד. זה טירוף הדבר הזה, זה פשוט חטא מרגלים לגמרי. לגמרי. הם מספרים סיפורים שפה גוזרים פאות, ופה אבירו אותם על דת, ופה באים זה, ולוקחים לך את הילדים, חוטפים אותם, ושימים אותם בקיבוץ, ומאכלים אותם חזיר. וכל אחד יודע כמה שזה, זה לא שטות אפילו. זה לא שקר אפילו, זה... שקר צריך טיפה על רגליים, אין פה אפילו רגליים, זה לא מתחיל בכלל. אין מקום שיש בו תורה בעולם כמו בארץ ישראל. אין דבר כזה. אין, לא קיים. 160 אלף לומדי תורה בישראל, ישיבות מלאות, כל אלה מלאים. מישהו משקר להם. משקר לך גם חושב שעושה מצווה. אתה רואה מזה את המעשר הכספים שלו. יש פה איזה בועה של שקר. חטא, קליפת חטא מרגלים עדיין עובדת. עכשיו צריך ללחם בחטא מרגלים. יהושע וכאלה נלחמו בזה, משה נלחם בזה. הקדוש ברוך הוא עוזר להם. חטא מרגלים נחתך בסוף. שילמנו על זה מחיר. וגם היום אנחנו שומעים את זה מחיר. איך נלחמים בזה? אומרים את האמת. פשוט אומרים את האמת. הולכים, באים, בפנים מהירות, אומרים את האמת. השומע ישמע, ואחד הלך דנו. אבל אנחנו לא פטורים לומר את האמת. המרגלים עושים את העבודה, והולכים יפצים, מוצאים את דיבת הארץ רעה. למזלנו, רוב הציבור לא מאמין. היה לפני זמן כינוס בווילימסבורג של סאטמר, שבו רואים את הרבי מסאטמר עומד מול קהל של, לפי דעתי למעלה מ-10,000 איש. כן? והוא אומר להם, הרבי, אני שמעתי שיש פה אנשים ששמחים בביבי ושמחים בבית ישראל. זה גיבל! גיבל, גיבל, גיבל. שמחתי. למה שמחתי? כי אם הוא ראה לעשות כינוס של כל הקהילה שלו, כנראה שהאמת מגיעה. האמת תורה דרכה. גם בסטמר אמר לי חבר, פורסם, קצלה. כן? קצלה, שזה שהקים את בטל. הוא אמר לי, דע לך, אני חושב שרוב התורמים שלי, אם לא רוב, אז כמעט רוב, הם חסידי סטמר. שהם תורמים לי, ליישוב ידע ושומרון. ואני אומר להם, לא יעזור לכם שיתרמו. אתם צריכים לעלות בעצמכם. להתיישב ובית אל. ובאלון מורה. הוא לוקח את הכסף. לוקח את הכסף, לזכות אותם, אבל זה לא מספיק. לכת. כי האמת מורה דרכה. אתה לא יכול לקרוא מה אתה אומר. איך הם עושים את זה באמת נגד הרבנים שלהם? מה? איך הם עושים את זה? הם עושים, כי הם הולכים נגד הרבנים. הם הקדוש ברוך הוא. בעולם הזה, אף אחד לא מחובר עם צינור חמצן לאדמו"ר מסאטמר. לא, אני עושים את זה בשושו, עושים את זה בשביל שאני יודע, כאילו. לא יודע איך עושים את זה. פעם יגיע לה איזה רב מסאטמר, לצפת. מה, אני חייב להבין, מה השטות שלכם, זה הציונות הזה? תסביר לי, אני רוצה להבין. כאילו, בפנים טובות הוא בא. ישבתי איתו, הספרתי לו. לפי דעתי, 20 דקות אולי פחות. 20 דקות, לא יותר מ-20 דקות. כל מה שאתם מכירים מספר הנבואה, אמרתי לו. זה נבואה, תראה. נבואה, תראה. אלוקים מתנבא. תראה מה קרה. נפלה, תראה מה קורה. נבואת הארץ, תראה מה קורה. רצפו 500, תראה מה קורה. אחרי 20 דקות, הבן אדם אומר לי,
אתה חייב לבוא לווילמסבורג לתת שיעור כללי. חייב. בחיים לא שמעתי את מה שאתה אומר. אתה חייב להגיע לווילמסבורג. אומרת, אני אומר לך מה אמר לי, מה אני קושיות. זה מה שהוא אמר לי. אתה חייב לבוא. להוציא אלון. אני לא יודע לכתוב יידיש. אתה תכתוב בבית האינטרגם אחרי זה ליידיש. תוציא אלון שבועי. לכל הקהילה שם. חייבים לשמוע את הדברים האלה. לא יודעים אותם. זאת אומרת, אתה לא קורא פשט השעת. אתה לא קורא... פשט לך לך, אתה לא קורא. לא קורא את ספר שמועות. לא קורא את במדבר ודברים. דברים אתם מדלגים, אה? מה קוראים דברים? אתם מדלגים לספר דברים? הפטרות אתה קורא? כל ההפטרה זה זה. אך כתוב, מעיוור כמעבדי וחירש כמלאכי יש לך. מעיוור כעבד השם. יש לפעמים עיוורות כזאת שצריכים לפקוח את העיניים. קראתיך בצדק, אומר השם לישעיהו, לפקוח עיניים עיוורות. יש לראות. אומר על זה ישעיהו, הנני שלחני. שלח אותי. אני הולך לפקוח עיניים עיוורות. מה אתם אומרים? גם עניין נשלח לי. כן או לא? את מי אשלח ומי ילך לנו? אומר השם לישעיהו. אומר ישעיהו, הנני, שלחני. אם השם ישאל אתכם, מה אתם תגידו? תשמע... יש מצב, לא עכשיו, לא אחר כך, פעם אחרת, אני לא מתאים, אני לא יודע צרפתית, אני לא יודע אנגלית. אני לא הולך, אני רק לרבנו. תשמע, אתה רוצה אנחנו לעשות הפצת באוקראינה. אלוקים מחכה שתגידו, הנני, שלחני. דממה. נקנה משהו בדיוטי פרי. לא חביבי, לא קונים כלום בדיוטי פרי. יש תמוץ לצאת מארץ. אז זה שליחות גדולה. שליחות עצומה. שליחות. אני אומר לך, גם אנשי וילמסבורג, הם סך הכל די מסכנים. הם חיים משקר. סיפר לי פעם הרב סטאבסקי, שפעם... שמעתי את זה ממנו, אחר כך שמעתי את זה ישירות מהאדם. בן אחות של האדמור מסטמר, סיפר שהוא היה פעם חולה בהתקפת לב, היה לו בית חולים, והבראה. בן האחות גר בארץ, גר בבית שמש. שמעתי, ראיתי אותו מצולם מוקלט, מספר את זה, שמעתי את זה מחבר הרב סטבסקי. אז הוא אומר שכשהרבי יצא מבית החלמה, אז הוא יצא ככה טייל איתם, הוא והמזכיר שלו. והמזכיר שלו מספר לו, ששאלתו מה קורה בינתיים, שהייתי חולה, אמרו לו, 2,000 מטוס מיראז'ים החריבו את דמשק של הציונים. מה הם משוגעים? מה הם עושים? למה הם עושים את זה? זה סכנת נפשות, כלל ישראל בסכנה, איך הם עושים את זה? למה הם עושים את זה? מה המתגרים באומות העולם? ומה העולם אומר? הוא אומר, העולם רוצה להשמיד אותם. וואו, כמעט התעלף, הוא אומר, מה השיגעון הזה, למה הם עושים, איזה טיפשות, איזה אכזריות אתם, למה הם עושים את זה? הוא כמעט מת מרוב צער. אומר, החזרנו אותו לבית אברה, ואז בן אחותו של הרבי מספר, שאלתי את המזכיר, תגידי, למה הציונים עושים דבר כזה מטומטם? אומר, מה חשבת, הם עשו את זה באמת? סתם, אין להם אפילו 2,000 מטוסים. אז למה אמרת לרבי שזה כאן? לא, כדי לחזק אותו. שמעתי את זה במו אוזניי, זה מוקלט גם, אפשר לשמור את זה ביוטיוב. עשיתי את זה כדי לחזק אותו, תראה לי. פשוט שיקרו עליו, רמו אותו, בסיפורים כאלה, אני מספר שהוא כתב את ויר על מיישה. חטא המרגלים. יש חטא המרגלים, ולצערנו זה אוכל בכל פה, ויהודים משלמים על זה בחיים שלהם. ועם ישראל מתעכב, והשכינה בוכה. הקדוש ברוך הוא מצטער על בניו, ואנחנו לא אומרים הנני שלחני. אז מה יקרה אם הקדוש ברוך הוא ישאל את מי אשלח ומי ילך לנו? הנני שלחני. או, הראשון אמר... שימו עליו ציצית. שימו עליו ציצית. אבל אני, תמיד שאני באמת חושב, כאילו זה רעיון, אבל אני, כאילו, יש לי...
יש הרבה חששות כאילו שנגיד בן אדם צעיר הולך עם כל הרוח של שליחות וזה מגיע נגיד לאמריקה, חושב שהוא עכשיו הולך, לא יודע, משכנע אנשים לבוא לארץ, ואז הוא פוגש פשוט קהילה מאוד אדוקה, חזקה עם אידיאולוגיה משלה, למה זה חשוב לא לחזור לארץ, ולמה זה טעות, וזה... אז הוא יכול, כאילו לא בטוח שהוא יהיה מספיק חזק, או יהיה לו, לא יודע, הוא חזק. התורה שאתה לומד פה היא כל כך חזקה, היא כל כך עוצמתית, כל כך מהירה, אני אף פעם לא ראיתי מישהו שמסוגל לעמוד מולה. אני אומר, אולי תגיד, לא היום, אני אתחזק עוד קצת, בבקשה, תתחזק עוד קצת. אבל התורה פה היא כל כך מוצקה, אתה בנוי על פרשת בראשית, נוח, לך לך, וערה, חיי שרה, כל פרשה, אתה יושב על זה. הם יושבים על מה? כלום. לא שום דבר. לא, אני לא... אלה החכמים שנמצאים בה... החכמים, אין, כלום. אתה יושב על כל התורה, כל הנביאים, כל הכתובים, תומכים בדרכך. כל הגמרות, כל השולחן הערוך, כל הרמב״ם, תומך בדרכך. אז לא, אבל להם יש גם כאילו סברות שהם... כן, סברות, כן, סברות בטן, כרס. כי פה גוזרים פאות. זה הסבר. לא, זה גם כאילו עניין כאילו של... אני כאן... הגמרה במשהו של סברות, לא יודע. אחי, אתה מוזמן ללמוד את כל ויועל מוישה, תראה שהכל אבל וריק. אבל וריק. איך זה שזה מחזיק? כי יש. אני אומר לך, זה כלום, תבדוק, אני למדתי את אבל מיישה. אבל וריק. אין שם שום... שום דבר האמת אין שם. אני אגיד לך מה הספר מתחיל באבל מיישה. אבל מיישה מתחיל במלחמה של יעקב ועשיו. כך מתחיל הספר, כן? וירא יעקב מאוד ויצר לו, כן? אז הרמב"ן כותב, הכין את עצמו דורון תפילה ומלחמה, חשב לברוח. ‫כך הוא כותב בתחילת הפרשה. ‫בהמשך הוא כותב, ‫הכי צריך למלחמה להילחם, ‫וזה נראה לי האמת. ‫כן? נראה שגם הוא אומר, ‫הכי צריך למלחמה, ‫שם נשק תחת הבגדים, כן? ‫להילחם. ‫הולך לסאטמר, לוקח את הדברי הרמב"ן ‫בהתחלה, ואומר, ‫זה מה שהעם ישראל צריך לעשות, ‫שיש מלחמה. ‫לברוח! ‫תראה את הרמב"ן, ‫דפדף עוד אף אחד ברמב"ן, ‫תראה מה כתוב, ‫תראה מה כתוב בכי תצא. תראה מה כתוב בספר שופטים. תראה מה התורה, תראה רמב״ם, הלכות מלחמה, מה כתוב? לברוח? מה, הוא לא ראה את זה? לא, הוא לא חושב שעכשיו... אבל לא תסע, אני לא... קושיות. תפתח ויועל מוישה. מה מאמין בזה? תפתח ויועל מוישה, זה מה שהוא כותב. למה שהוא רוצה לעשות דבר כזה? הנה, ככה הוא עושה. הוא לא בן אדם מורה. אתה מקשים קושיות שאני צריך לתרץ תירוץ? תפתח את הספר. הוא כותב, יש מלחמה, הוא כותב, יש מלחמה, צריך... הוא כותב, יש מלחמה, צריך לברוח, לא להילחם, כמו שהציונים עושים. טוב, לריבונו שלנו, מה אתה מדבר? תפתח רמב״ם, תפתח רות מלאכים, תפתח שולחן ערוך, תפתח גמרא, תפתח מסכת סוטה, כל משיח, תפתח, תראה מה כתוב. על מי שבורח, תראה מה כתוב על מי שבורח, תראה מה עשה משה, תראה מה עשה יהושע, תראה מה עשה דוד, תראה מה... מה זה הדבר הזה? אבל זה מה שהוא כותב, הוא מביא את הרמב"ן הזה, שהרמב"ן בעצמו חוזר בו שתי דפים אחר כך, הוא אומר, זה לא הפירוש הנכון, הפירוש של להילחם. לוקח אותו ועושה עליו תורה שלמה. תסתכלו, תראו. אני מאמין, לא הוא כתב את זה. כתב את זה המזכיר שלו, המרגל. הוא נתן ספר לדפוס, אחרי שנתן ספר לדפוס, הוא זייף פה כמה דברים ושם. אחרת לא יכול להיות, הוא תמתחם. איך אתה מתחם כתב פשוט כזאת? איך כתב פשוט כזאת? אבל זה כתוב, מודפס, מחלקים את זה בחינם. זה לא יושב על משהו. זה יושב על חטא המרגלים. אז זה יש, זה כיסא רציני. תפקידנו להיות ממשיכים את אורו של משה. ומשה רבנו עשה את העבודה שלו, ואתם עומדים פה להיות כל תמיד חכם בחינת משה. יתקן את הקלקול הזה של חטא המרגלים, שהוא עד היום... כל תשעה באב לחטא המרגלים. זאת אומרת, יש עדיין נשאר משהו ממנו. נשאר, אני ראיתי במו עיניי איך נשאר. יש לי הרבה סיפורים לספר על זה, מזעזעים. כל אחד יותר מזעזע מה שאני. לא יאומן. על מה? מה? על מה? על חטא המרגלים! פעם בא אליי מישהו, כמעט עשיתי קריאה. בחור בן 30, הייתי בצרפת, בחור בן 30 הגיע אליי, אומר לי, הרבי, שאול חייב לשאול אותך על שאלה, דבר עברית יפה. מה השאלה? אומר, תראה, אני מנהל פה בית מלון, רשת עולמית של בתי מלון,
החברה פנתה אליי עכשיו ואמרה לי, תשמע, אתה היית בסדר, יש לך, אתה עולה דרגה, מלון יותר גדול. ואמרו לי, יש לך 3 בתי מלון בעולם, תבחר, אחד בישראל, אחד בצרפת, אחד בארצות הברית. ואני בעל תשובה, שאלתי את הרב שלי, זה שיחזיר אותי בתשובה, לאיפה ללכת? אני רווק, בן 30. הוא אמר לו, בשום אופן לא ארץ ישראל. יחתיר אותך, יקלקלו אותך, זה, בשום אופן, ישאר פה בצרפת יותר טוב. ואני אמרתי, מה הוא משוגע? מה זה הדבר הזה הזה? איך אתה אומר דבר כזה? יחתיר אותך בארץ ישראל? תבוא לארץ, בטוח, תתחתן עם גויה. בצרפת אולי תתחתן עם גויה, בארץ ודאי תתחתן עם יהודיה. הוא אומר לו, אל תעלה לארץ ישראל. ואני צריך להגיד לו, מה נגיד לו, הרב שלך טיפש? הרב שלך שקרן? הרב שלך מרגל? מה נגיד לו? חס ושלום. אמרתי לו, הרב שלך כנראה לא מכיר את המציאות, המציאות היא אחרת. תבוא לארץ ישראל לך טוב. הוא לא מכיר פשוט. אולי כזה, אולי זאת האמת. אבל זה, אני מספר לכם שיש, לא הסיפור ששמעתי בדידיה ועובדה. זה סיפור אחד מני רבים. יש לנו מצווה לא לריב איתם. אין עניין להרבים סתם. יש עניין להאיר את האור לארץ ישראל. הנני, שלחני. חזקו ואמצו. No. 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 No